בסדר, אבל אלכס, תגיד משהו, אלכס, עכשיו מצולם, וידאו. מקבלים אישור טיסה כרגע. אלמוג הטייס עומד מול המשל"ק צפון לתיאום הטיסה. זה השדה ליד עפולה, צפונית מערבית לעפולה. מה? היא אמרה ישיר סימון פה. מישהו צריך לצלם מלמטה. יש כאן נייר טואלט? זה תא המטען, תא הנוסעים, מחלקת עסקים. תודה רבה. מחלקת עסקים. שמעון תעלה? עולה?